שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי בנובמבר 2016, יום שישי. למי שלא שמע בימים האחרונים, ביום ראשון יפסיקו התחזיות היומיות ובמקומן יתחילו להופיע תחזיות מדי כמה ימים. תקבלו את המידע, אבל בצורה מהודקת ויעילה יותר. היום ירח בגדי, הוא לא עושה זוויות לשום דבר בשמיים, עד הלילה, בלילה בשעה 10 יהיו זוויות יפות לדרקונים, זה מבטיח אחלה של ערב מבחינת מצב רוח ורגש, מבטיח. לא שלא יכולים לקרות דברים, הרבה פעמים שואלים אותי, איך זה שאמרת שיהיה יום נהדר ולי אישית היה יום רע? או ההפך, שיש יום סוער ולי אישית דווקא היה יום טוב. תראו, השמיים פוגשים את המפה האישית שלכם. בשביל זה באים אליי בעצם למפה אישית, כי כשאנחנו רואים את המפה האישית שלכם, אנחנו יכולים לדעת איך השמיים עובדים איתכם, ויכול להיות שיש יום מאוד לא חיובי בשמיים, אבל הזוויות שהוא יוצר על מפת הלידה שלכם, הן דווקא טובות, וההפך, ולכן מגיעים לייעוצים אישיים. בואו נחזור רגע להיום. אז יש זוויות יפות לדרקונים בערב, בדרך כלל זה אומר שיש לנו הנראה רגשית, ואנחנו יכולים לחוות מצב רוח שהוא יותר חיובי בזמנים האלה. בלילה מאוחר יש מרובה ליופיטר, זה אומר שאנחנו יכולים לרצות להתענג יותר מדי, להשתעשע יותר מדי, להנות יותר מדי, ללכת טיפה מדי רחוק. וצריך לשים לב לזה, בעיקר אם אנחנו ערים בשעות האלה. מרקורי נצמד ללילית בימים הקרובים. מרקורי אחראי על התקשורת שלנו, על הניווט שלנו בחיים, על המחשבות שלנו, על המילים שלנו. ולילית הירח השחור אחראית להתנהגות שרצה לנו מתחת לרדאר, שהיא לאו דווקא חיובית ובונה עבורנו. התנהגות שיכולה להיות לא מודעת או מונעת מהרס עצמי וכדומה. וכאשר כוכב הקומוניקציה שלנו והניווט שלנו בחיים נצמד אל הנקודה הזאת, אנחנו עלולים לומר דברים שאחר כך אנחנו נגיד וואו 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 איך זה יצא לנו מהפה. אנחנו יכולים לומר דברים שאנחנו לא באמת מתכוונים אליהם, אבל יוצאים מאיזשהו מקום קטן וארסי בתוכנו. ואנחנו יכולים גם לעשות דברים שבסוף, בסך הכל, או לנווט את החיים שלנו קדימה בצורה שבסך הכל היא לא בונה והיא לא חיובית עבורנו בטווח הארוך, וצריך לשים לב לזה בימים הקרובים. מה עוד? ונוס, כוכב מערכות היחסים, האהבה, הסיפוק והכסף, נמצא במרובה לחירון, הפצוע המרפא, ובמשולש לאורנוס. מה זה אומר? זה אומר קודם כל שזה זמן רגיש בתוך מערכות יחסים שבו אנחנו יכולים לגעת בנקודות כואבות וכאלה שמהוות פצע כבר זמן ארוך. אבל המשולש הזה לאורנוס יכול גם להכניס ברק מחודש לתוך מערכת היחסים. יכול לאפשר לנו לחדש אותם, לעדכן אותם, לשנות אותם לטובה, לשדרג אותם. נותן את הגמישות הזאת, גם הרעיונית וגם הכללית, להיות יכולים לשנות דפוסים קיימים, וזה דווקא נהדר. אז אם יש משהו כזה בתוך מערכות היחסים שלכם, זה הזמן לעבוד עליו. זה הכל היום, אני מאחל לכולנו שבת שלום, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.